ברוכים הבאים לשעשועון של סמאש אור פסט. היום אנחנו הולכים לראות תמונות של בחורות ולקבוע מה הגיל שלהם, לנחש. ולפי הגיל אנחנו נגיד סמאש אור פסט, ואו שאנחנו נצא או שאנחנו נצא בדיוק, סמאש אור פסט. ברוכים הבאים לשעשועון, בוא נתחיל. איזה 2016 נחש את הגיל שלה, אבל למה רואים אותה הפוך? סמאש 14 פסט 17 נראה, היא נראית באזור ה-16-17. היא נותן לה 21. יש לה כאילו את השחור פה בעיניים, זה מישהו שעברה משהו בחיים. 21. כמה אתה אמרת? 16-17. רגע, בוא נעשה נקודה לנקודה. מה זה משנה? הוא שם את זה בעריכה. כמה אתה אמרת? הוא שם את זה. אתה תשים את זה. מה שאני אעשה את העבודה בשביל... עברת על האתר הזה. לא, נשבע לך שלא, נשבע שלא. חברים, לא עברתי על האתר הזה לפני. לא, מה פתאום. ג'קפוט, אם אתה פוגע בו זה שתי נקודות. מה זה הגזמה? שתי נקודות. צדקת כבר, מה זה עוזר? שתי נקודות. אה, פתאום אתה מחליט שכדי צודק. כן, זה נקודות. סתם, בסדר, 1-0 לי, נאמר פה בלינג, הנה, תעשה סאונד אפקט בי סמוק. וואו. רגע, דראוינג לונה, זה ציור. אז את מי אני מלחיץ? בגלל שזה ציור, ולרוב שאתה רואה אנימה, זה ציור. מה הקשר? הם בנות 14, אני אומר 15. 19-20. תרגיל מספר עגול! אלא, 19-20, 21 זה... לא, אני אומר באזור, כלומר אני אקבל נקודה. 19 או 20? 19. יש! מה יש? אני יותר קרוב. אמרתי לך, זה לא סתם עושים, בגלל שזה מצויר, ככל שזה... אבל לא הצלחת. שתביא לי שתי נקודות, תודה. יש שתי נקודות, אמרת בול. תודה, ביסמו. לא אמרתי, אמרתי אם אתה אומר בול, אתה מקבל שתי נקודות, אבל ביטלתי את החוק, אין חוק. תשים את הסאונד אפקט של גלינג 2. אה, זאת לא שחיינית, זאת עם הוויין? 24. יש עוד מספר! אני אומר 24. 5. ביסמוק, כמה אתה אומר? 23, סליחה, 23. 24, 23? אני 23, אתה 24. כמה ביסמוק? יופי, לא מעניין, בוא נראה. יש! עברת על האתר, 100% עברת. נשבע לך, אדריה, נשבע לך בחיים שלי שלא ראיתי את זה. בחיים שלך זה לא מעניין, נשבע במשהו הגיוני. במחשב שלי. באינטרנט, נשבע באינטרנט. זה הכי מאיים שיש. חוגפנו לזה מקודם ביחד, מה אתה מזוכר? לא ראיתי את זה, למה אתה משקר להם? בסוף ימינו לך. אבל אני הייתי פה, אני ראיתי את זה איתך. תסיק שקר. אז למה אתה אומר 25 ואני 24? מה, שילמתי לך כדי... כן? אמרת לי בוא נצלם עוד פעם, כאילו הסרטון השני נהרס. כן, לא רע. קיצר, גלינג, עוד פעם, סאונד אפקט, יאללה. אופה, זאת היא עושה בוסה. בגלל שהיא עושה בוסה, זה בסבוסה. 20. אני אומר 20. 19-20 כזה. תגיד מספר כבר! 19. זה יעבוד לי מותש. יש! שתי נקודות! אחד, גינו את החוק. איך שני דוד המדרות? אחד. אז כמה לך יש? שלוש. איך? 3-1. 3-1 ביסמוק. ביסמוק, נכון זה 3-1? רגע, איפה הסאונד שלי? אופה, אוקיי. יש לה מחשוף, אז היא לא מתחת ל-16. 17. 18. יש! אין מצב שהיא 19. 3-2. מה הגיל של זה? של זה. של זאתי. של זאתי. 24. לא, אני הייתי הרבה יותר קטנה, סגר גם את הטלפון שלה. 23. מה אתה דפוף? 22. 22? 21, 22. דגי מספר! 22, ככה אני אחסוך. 24. אתה עשית את הסאונד שלי? הוא ישים פה סאונד אפקט מוזר, זה אה, או! יש פה סאונד אפקט מוזר. יש, 4-1, let's go. או, hold on, יש לה צמידים בידיים, זאת אומרת שהיא אוספת את השיער. סמש, אה. יש לה צמידים בידיים. זאת אומרת שהיא אוספת את השיער בשביל לעשות מעשים מגונים. 16. לא עושה מעשים מגונים, היא כאילו את השרשרת. לא אמרתי שום סמש. פס, פס. שים את הסאונד של הפס. התכוונתי, יש את השרשרת שהיא אוכלת. שוכלים. זה מעשה מגונה, כי אסור לאכול את זה. יש את השרשרת. זאת השרשרת של השוקריות שאתה מרן. הרי יש את השרשראות שאתה אוכל, שאתה קטן. בס, בס, ששששש. יש את השרשראות. הצמיד הזה שממתקים. שאוכלים, שמותו כבר. שכל הילדים בבית ספר. אמרתי את זה כבר פעמים. וזה התכוון. אתה ששש. אוקיי, צבע אפור, זאת אומרת שהיא מסתירה קמטים, כי היא שמה פילטר. 20. 20. מה, איך זה גיוני? בס, בס. בס. פילטרים, כי ילדה. אבל לא היית שרשרת. מה אתה שרשרת? היינו מנחשים. רגע, כמה? 4-2? אתה 5, אני 2. 3. 4-2. נו הנה, ביסמו, קיצר. 5-3. אני סופר. סתום את הפה, בוא נמשיך. אוקיי, היא גם שמה פילטר. 25. שפס, גם לה אין את השרשרת. אם אין את השרשרת, אולי... 4-3 כבר? אתה מגיע אליי. 5-4. אוקיי, היא בוודאות קטינה, היא לא מעל 20. 19 אני אומר. 18. למה אתה כל כך קרוב אליי? יש! סמש! פה אני יכול להגיד. היא חוקית. היא חוקית, וואלה, לפי החוק שלנו. לה אין את השרשרת.
אני מכיר אותה, אני חושב שאני זוכר מי זה, קוראים לה לוסי, אייסי, דוגי, לא יודע מה השם שלה, אבל אני יודע מי זאת. והיא בת 22. 22. אני אומר 22, גם אתה. אני גם אומר 22, כי אתה יודע. תגיד, לא משנה, זרק מספר. 21. אתה אמרת, אתה מכיר אותה. אני לא מכיר אותה, אני לא מבין. חברים, אני לא מכיר אותה. היא אנס. אני לא מכיר אותה. אתה אמרת לה את השם שלה? יש לה טיק טוק, נו, איך קוראים לה? לאנה רודס. לא, לא, רגע, נו, איך קוראים לה, נו? היא לא בת 15, בחיים לא בת 15. אבל אמרו לך שהיא בת 15. אז מה, אז מה? איך אתה מכיר אותה? אז מה, יש לה תעודת זהות? מה אתה מכיר? סמש, מה אתה דפוק? לא באתי סמש. מה, זה בת 15. אוקיי, בוא נראה אותה. סמש, היית אתר על בת 15. המשטרה כבר פה, יאללה, שתיקח גם הייתי. המשטרה. המשטרה. 19. סמש. 19. 18. די, אותו! 17, נו. יש! סמש! לא, מה זה, זה אישה? שאלת אם זה אישה? לא. אולי היא מגדירה את עצמה בתור מדהם? 22. 20, אני לא יודעת. יש! לא, זה לא 14, חבר'ס, נו באמת. חברים, זה לא 14, אדוני השופט, היא לא... זה לא 14! אז למה... היא לא בת 14. לא, לא עשיתי דבר כזה. גם לא בצורה מטאפורית. אדוני השופט, אתה קצת מעליב אותי פה. קיצר, אני מפסיד, יאללה, נו, מי? הנה, האחרונה הזאת, האחרונה. זה לא משנה, הפסדת כבר. 16, לא יודע. תחשוב, צריך לחשוב טוב לפני שאנחנו עונים. 19. 17. אתה גרוע. מה קרה? איך בראשון פגעתי ג'קפוט? אתה ראית, הוא ראה את האתר לפני, הוא ראה, הוא זה שראה. לא נכנסתי פעם אחת. שושה שרת. יש לה שם שרת. איזה שושרת יפה, אתה רואה את זאת עם השושרת. מה קורה פה? ניצחתי אז, לא? מה עכשיו? תעשו לייק, תפעילו פעמון ותעשו סרטון. איך, זה שתי דקות סרטון. כן, לא מבין, זה יותר כל כך, חשבתי שיש פה יותר. אנחנו אנשים טובים, לא סמש. לא, לכולם לא סמש. לא שולל. אתה יודע, סובסקרייב, נו. ביסמוק, תגיד לנו לעשות סובסקרייב כדי שנגיע לשמונה דקות לפחות. אתה שרשרת. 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 המשטרה כבר פה, יאללה, שתיקח גם הייתי.